שלום לכולם, שמי אלה בין. אני אדבר על מה קרה לגוף האדם במעבר מהליכה על 4 להליכה על 2, או במילים אחרות, מהי האבולוציה שעברה על הגוף שלנו בששת מיליון השנים האחרונות, ומה המחיר שאנחנו משלמים עליה היום בבריאות שלנו, בהתפתחות הילד וכדומה. אז בערך לפני 6 מיליון שנה, חי באפריקה, קוף, כנראה מאוד מאוד דומה לשימפנזה של היום, שהלך על 4. באותה תקופה אפריקה הולכת ומתייבשת. ואזורים שהיו אזורים של יער הופכים להיות סוונות. בסוונות יש הרבה עשב ומעט עצים. ומתחילים להופיע ההומינידים הראשונים, זאת אומרת מתחילים להופיע היצורים הראשונים שהולכים על 2. המעבר הזה מהליכה על 4 להליכה על 2 הוא מעבר מאוד מאוד דרמטי. הוא מעבר שכל הגוף משתנה בו. הראש שהיה קדמית לגב ולגפיים הופך להיות למעלה, הכתפיים מעל האגן, האגן מעל הרגליים, בסיס התמיכה שלנו, האזור שעליו אנחנו נשענים בשביל לשמור על שיווי משקל מאוד מאוד קטן. אם כשאנחנו הולכים על 4 יש לנו בסיס תמיכה מאוד גדול, גם גפיים עליונות, גם גפיים תחתונות, הרי שברגע שאנחנו עוברים להליכה על 2, בסיס התמיכה מאוד קטן, הוא עוד יותר קטן כשאנחנו הולכים, יש לנו רגל אחת שנוגעת בקרקע בלבד. וזאת אומרת שאנחנו על בסיס מאוד מאוד צר שדורש מאיתנו שיווי משקל. דבר נוסף שקורה זה מרכז הכובד שלנו. אם בהליכה על 4 מרכז הכובד של הגוף שלנו קרוב לרצפה, הרי בהליכה על 2 מרכז הכובד עולה למעלה, מתרחק מהרצפה. גם זה מאתגר את כל מערכת שיווי המשקל שלנו ודורש מאיתנו שיווי משקל טוב יותר. זאת אומרת, בעקבות המעבר הזה, כל המבנה של הגוף שלנו עבר שינויים, החל בכף הרגל, דרך הגפיים התחתונות, הרגליים, האגן, הגב, הצוואר וכמובן גם הגולגולת. השינויים האלה לא קרו ביום אחד, השינויים האלה הלכו ונערמו במשך מיליוני השנים של האבולוציה שלנו, מאותו אב קדום שנפרד מהקופים לפני 6 מיליון שנה. מה כוללים השינויים ומה המחיר שאנחנו משלמים עליהם? אז באמת אחד השינויים הגדולים זה השינוי שקרה לנו בכף הרגל. כף הרגל שלנו נעשתה צרה יותר וקטנה יותר. כף הרגל הצרה והקטנה הזאת צריכה להחזיק את כל משקל הגוף שלנו. הברכיים שלנו, במקום ברכיים מאוד ישרות שיש אצל קופים, ברכיים שהולכות ישר למטה, הרי שאצלנו הברכיים הולכות קצת בזווית, העצם של הירך הולכת פנימה והעצם של השוק הולכת למטה, יש לנו כאן זווית. מה קרה לאגן? האגן השתנה לחלוטין. אגן אצל קופים הוא גבוה וצר. האגן שלנו בדיוק הפוך, האגן שלנו הוא נמוך ורחב. הוא נמוך ורחב משתי סיבות. סיבה ראשונה בשביל שמרכז הכובד שלנו לא יהיה כל כך גבוה, שלא יהיה לנו כל כך קשה לשמור על שיווי משקל. והסיבה השנייה היא שבסופו של יום אנחנו צריכים ללדת ילדים. ואגן צר, התינוק פשוט לא יעבור דרכו, חייב להיות אגן רחב על מנת שהתינוק יעבור דרכו. מעל האגן יש לנו את עמוד השדרה ואת הגב. עמוד השדרה עבר שינוי מדהים. עמוד שדרה של קוף הוא בערך משהו כזה. זאת אומרת, הוא קצת כפוף קדימה. כפיפה קלה קדימה. כמעט בלי הבדל בין האזורים השונים, בין הצוואר לאזור של הגב, לאזור של המותן. לעומת זה עמוד השדרה של האדם המודרני, כשאנחנו מסתכלים עליו מהצד, הוא נראה כמו האות S. יש לו ממש צורה של עקומות. יש לנו שקע בצוואר, יש לנו כמר באזור הגבי, יש לנו שקע באזור המותני. כל הכמרים והשקעים האלה הם חיוניים על מנת שנוכל לעמוד זקוף. הם חיוניים בשביל לשמור את הראש מעל לאגן, והם חיוניים על מנת לבלום את הזעזועים כל פעם שאנחנו עושים צעד, בכל צעד שאנחנו נותנים, כל הכוח מהקרקע חוזר ועולה לכיוון הראש שלנו. אנחנו מוכרחים להגן על הראש, כי בראש יש את המוח. אם כל הזעזועים יגיעו לראש, הם יפגעו במוח. ולכן, בכל פעם שאנחנו עושים צעד, יש מערכת שלמה של גורמים בגוף שמשככת את העוצמה של המגע עם הקרקע. בין היתר, המבנה הזה של האס שיש לעמוד השדרה שלנו, הוא פועל כמו קפיץ. על מנת לרכך ולשכך את הזעזועים שמגיעים מהקרקע אל הראש שלנו. וכמובן יש לנו את הגולגולת עצמה שעברה שינויים מאוד גדולים. היא עברה שינויים
כמה מיליוני שנים לאחר שכבר עמדנו על 2. זאת אומרת, אם התחלנו הראשונים שעמדו על 2, זה היה בסביבות לפני 6 מיליון שנים, הרי שאת השינויים הגדולים בגולגולת, אנחנו רואים שהם מתחילים להופיע רק לפני 3 מיליון שנים. כשהשינוי באמת המסיבי ביותר והבולט ביותר, זה הגודל של החלק של הגולגולת ששומר לנו על המוח, שמגן על המוח. אם מוח של שימפנזה הוא בערך 300 cc, הרי מוח של בן אדם הוא בערך 1300 cc, פי 4 ממוח של שימפנזה. זה הבדל מאוד מאוד משמעותי, יש לנו ראש גדול וכבד שאנחנו צריכים להחזיק אותו על כל הגוף הזה, ואנחנו צריכים לשמור עליו כל הזמן בשיווי משקע. זאת אומרת, כל הגוף שלנו עבר שינויים בשביל להתאים לעמידה על 2 ולהליכה על 2 רגליים. אבל מה המחיר שאנחנו משלמים על השינויים האלה? אנחנו משלמים יום-יום כולנו את המחיר הזה. קודם כל, אם אנחנו מסתכלים, אמרנו שהשינויים מתחילים מכף הרגל ומהקרסוליים. אנחנו נלך פשוט לפי הסדר לאורך הגוף. הרי שבאזור של הקרסול, הקרסול שלנו הוא יחסית עדין, והוא צריך, בכל צעד הוא צריך להחזיק עליו את כל משקל הגוף. את הקרסול העדין הזה מייצבות 3 רצועות קטנות בצד אחד ורצועה אחת בצד השני. כל הגוף שלנו בכל צעד מתייצב בעזרת 4 הרצועות האלה. אם 1 הרצועות נפגעת, אם 1 הרצועות נקרעת, אנחנו כבר לא יכולים לעמוד כמו שצריך על רגל אחת. ובאמת הפגיעה האורתופדית השכיחה ביותר, זאת פגיעה ברצועות של הקרסול. מכיוון שהקרסול שלנו נוסע עליו כל כך הרבה משקל וכל כך הרבה פעמים הוא לבד במערכה. אנחנו לא על 4 גפיים, אנחנו רק על גפה אחת. אנחנו נוחתים 2 רגליים ולפעמים רגל אחת, הוא לבד במערכה. מה קורה בברכיים שלנו? אמרנו שהברכיים שינו את המנח שלהם, שהם יותר, יש בהם צורה של קצת איקס לעומת רגליים ישרות. זה אומר שזה עושה הרבה מאוד מתח על המבנים בצד הפנימי של הרגל. ובאמת אנחנו יודעים שהמבנים בצד הפנימי של הרגל, כמו הרצועה שנמצאת בצד הפנימי, המיניסקוס שנמצא בצד הפנימי, הם מאוד מאוד מועדים לקרעים, לחוסר איחוי, לעשות לנו הרבה כאבים באזור הזה. אם אנחנו עוברים לאזור האגן, הרי שדרך האגן אנחנו יולדים את התינוקות. זאת אומרת, אמרנו האגן שלנו נעשה רחב יותר, על מנת לאפשר לידה של תינוקות. בנוסף, הזכרנו את זה שהגודל של הגולגולת שלנו גדל מאוד. במקום 300 cc, 1300 cc. זה אומר שני דברים. קודם כל, זה אומר שהראש של התינוק בלידה אנושית הוא מאוד מאוד גדול, וקשה לו מאוד לעבור דרך האגן. הוא כמעט בגודל של האגן. זאת אומרת שכל לידה אנושית היא דבר מאוד מסובך ומאוד עוד מורכב על מנת שכל הראש של התינוק יוכל לעבור דרך תעלת הלידה, דרך האגן. ולכן זאת אחת הסיבות למה הלידה האנושית הרבה פעמים מסתבכת, והתינוק לא מצליח לעבור בתעלת הלידה. לשמחתנו, ב-2000 השנה האחרונות, יש לנו פתרון לסיטואציה הזאת, שהתינוק הוא גדול מדי והוא לא מצליח לעבור בתעלת הלידה, וזה ניתוח קיסרי. כשאנחנו חותכים, אבל זה משהו שרק האינטליגנציה שלנו והיכולות הטכנולוגיות שלנו מאפשרות לנו, אנחנו עושים חתך בבטן התחתונה של האימא וברחם ומוציאים את התינוק. אבל אבולוציונית, השלב הזה של הלידה אצל האדם הוא מאוד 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 קריטי ובעייתי, ולפני שהמציאו את הניתוח הקיסרי, הרבה מאוד נשים היו מתות בלידה. אם אנחנו עולים מעל האגן וממשיכים לאזור עמוד השדרה, הרי שעמוד השדרה שלנו, מכיוון שהוא נוסע עליו את כל משקל הגוף, ראש, כתפיים, ואחרי זה גב, אזור שאנחנו למעלה מ-90% מאוכלוסיית האדם סובלת מכאבים, או של הצוואר, או של הגב התחתון, בגלל העומס הרב שיש לנו בגלל העמידה הזקופה. תודה רבה לכם, מקווה שנהנתם.